שלום, חג חנוכה שמח ומואר, חנוכה תשע"ד. אתמול הדלקנו נר שישי של חנוכה. היום אני רוצה להביא שיחה בנושא של מהות של אור חנוכה, או מהות של האור בכלל. וכדי להיכנס לנושא הזה, ניכנס לזה חקירה קצרה על פי סוד, מה העניין של חנוכה, או ליתר דיוק מה המהות של חנוכה, מה השורש של חנוכה. על פי סוד, האם חנוכה שייכת לספירת הבינה או שייכת לספירת החוכמה, ואני אבהיר את השאלה. כתוב בספרים, כתוב בפרי עץ חיים לארי, כתוב שחנוכה יש לו הרי כמה חיתוכים בגימטריות. אחד החיתוכים של הגימטריות של המילה זה חנה כבב. יש את מה שמופיע בטור ובמקומות אחרים שזה חנו כ"ה, ולכן באמת חנו ממלחמות בכ"ה, לכן שימו את המלחמה בכ"ה, אז לכן מדליקים את הנרות בכ"ה בכסלו. אבל על פי סוד משנים את החיתוך ואומרים חנה כבב. חנה זה גימטריה של 63. 63 זה הצירוף השני של שם השם הפשוט שהוא י' כ' ו' כ', כאשר יש לנו 4 צירופים. הראשון הוא עין ב' חסד, השני הוא סמך ג' שהוא בינה. זה עניין של איך רושמים את הי' כ' ו' כ' עם י' או א' או ה', ולפי זה יוצאים 4 הצירופים. על כל פנים הצירוף של חנוכה זה חנה כבב, שזה חנה זה עניין של סמך ג' שהוא עומד מול ספירת הבינה. ידוע גם שיש מנהגים שונים איך לברך על נרות חנוכה. המנהג שמופיע ברוב הסידורים, ברוב המקומות, שמברכים להדליק נר של חנוכה. על פי סוד כתוב שלא אומרים את המילה של, אלא מברכים להדליק נר חנוכה. למה? כי הראשי תיבות של המילים להדליק נר חנוכה, יש לנו למד בלהדליק, נון בנר וחט בחנוכה, ביחד זה למד ונון וחט, זה גימטריה של 88, ולכן מברכים כך. מה העניין ב-88? 88 זה 80 ועוד 8. זאת אומרת, כשלוקחים את הספירות מספירת המלכות עד ספירת הבינה, יש לנו 8 ספירות, וחנוכה שבא מבינה שבבינה זה כאילו ה-88 שנגד 88, שמרמז על זה העניין של נחל. זה כל העניין של המילה נחל שמופיע בכל מיני מקומות, שזה עניין של 88. ובאמת זה גוף התלוי במחלוקת בין בית הלל ובית שמאי, האם מדליקים ביום הראשון 1 או ביום הראשון 8, ומה מתקנים בעצם. האם דיברנו על זה פעם בשיחה על פי סוד, האם העיקר זה מה שנתקן בכל יום, ואז ממילא זה שיטת בית הלל שכל יום נתקן עוד ספירה אחת, כל יום הספירה עלתה ממלכות ליסוד, מיסוד לעוד וכולי עד הבינה, או שהעניין הוא באמת כמה האור ירד. אז האור ירד ביום הראשון ירד 8 ואחר כך פחות, אז לכן זה מתחיל ב8 ופחות והולך כמו בית שמאי. אז על כל פנים לפי שתי השיטות בעצם כאילו יש את העניין של 8, רק השאלה אם מתחילים מלמטה למעלה או מלמעלה למטה. על כל פנים לפי הפשט בדברים האלה שאנחנו מתחילים ומתקנים כל יום לפי שיטת בית הלל, על כל פנים מלמטה למעלה, אז אחרי 8 ימים מגיעים לספירת הבינה, ובזה נתקן עניין חנוכה. גם העניין שבעצם כשאנחנו אומרים שאנחנו מתקנים מלמטה למעלה, אז אנחנו באמת מגיעים עד הבינה, לא מגיעים עד החוכמה, לא מגיעים לחוכמה. מצד שני, כשאנחנו מתבוננים במהות של חנוכה, אז המהות של חנוכה זה עניין של הדלקה של נרות חנוכה.
וכל העניין של נרות חנוכה זה עניין של האור שדולק בנרות. ואנחנו יודעים שהאור זה עניינו באמת ספירת החוכמה, כמו שאנחנו יודעים שהמנורה הייתה בדרום בבית המקדש. והיא למה בדרום? כי החוכמה היא בדרום. כתוב שמי שרוצה להחכים אז הוא ידרים. אז לכן המנורה הייתה בדרום, והמנורה זה אור. לכן האור קשור לעניין של חנוכה. גם עניין של השמן עצמו, שמן הזית, קשור בהרבה מקומות בחז"ל לעניין של חוכמה, כמו שכתוב, ואלף לך חוכמה, שמן תקוע לחוכמה. זאת אומרת, יש הרבה מקומות בחז"ל שקושרים בין השמן זית עצמו, שידוע שעל פי חז"ל הוא גם סגולה לזיכרון. אז כל העניין מתחבר לאותו דבר, שהמנורה והשמן והכיוון, הכל מרמזים על עניין של חוכמה. ויותר מזה, אומר הבני יששכר, שבפרשה הראשונה בתורה מוזכר המילה אור 5 פעמים. אז כשעושים את החשבון, 5 פעמים אור זה 5 כפול 207, זה 1035. כשלוקחים את ה-1035, ובסוד שכל מספר טבעי כשהוא מגיע ל-1000 הוא חוזר ל-1, אז יש לנו ב-1035 שתי מספרים. יש לנו את המספר 1, שזה מייצג ה-1000, הוא 1, ועוד 35, וזה רמז ל-36 נרות חנוכה. וזה מה שכתוב בזכריה, מביא את זה גם כן הבני יששכר, שזה עניין של נרות עומדים ממעלו, שלא זה עניין של 36 נרות חנוכה. אז רואים באמת שכל העניין זה עניין של אור. אז לכאורה מצד אחד כתוב בספרים שחנוכה שייכת לספירת הבינה, מצד שני אנחנו רואים שהמהות של מה שאנחנו עושים בחנוכה קשור דווקא לעניין של חוכמה ולא קשור לעניין של בינה. אומר הדברי חיים מצאנז באחד המאמרים שלו על חנוכה דבר נפלא. אומר, בעצם כשאנחנו יודעים על פי סוד כתוב בארי, בעניין הזה של מה שכתוב פרשת וישלח על אותם 7 מלכים שמלכו ומתו, מלכי אדום, שזה בעצם מרמז, מעבר לפשט שלו, זה מרמז בעצם על המצב שהיה לפני קיום העולם, שהכל, מה שנקרא על עולמות שהיו ונשברו, שזה היו עולמות שעל פי סוד זה נקרא אנא אמלוך, שכל אחד אמר אני אמלוך לבד, שזה מדובר לא על דברים חומרים אלא על ספירות, וזה כאשר 7 הספירות של המידות מחסד ועד מלכות, כל אחד היא לבד בפני עצמה, אז זה נקרא אנא אמלוך, כביכול אני מולכת לבד בלי שיתוף של אחרים, ושם הייתה שבירה. כאשר אין שיתוף וחיבור בין הספירות, אז ממילא כל ספירה לעצמה זה קלקול לעולם, וזה שבירה לעולם והרס לעולם, כמו שדיברנו על זה בעריכות בעניין של נוח והמבול, שכעיקרון הגשם היה חסד לעולם, אבל חסד בלי גבול הופך למבול ולהחרבה של העולם. אז אומר הדברי חיים, מה שכתוב בארי, שהשבירה הייתה בעולם של ראייה ולא בעולם של שמיעה. אנחנו יודעים שעניין של ראייה, עניין של אור, אמרנו, זה עניין של ספירת החוכמה. עניין של בינה, עניין של שמיעה, תמיד כתוב שזה קשור לבינה. כן, כמו שאנחנו אומרים שחנוכה, שדיברנו על חנוכה ותורת הנגינה, ערכנו בזה להראות את הקשר בין חנוכה לנגינה, וכל הנגינה זה שייך לעולם של בינה, לפי מה שהסברנו על הטון השמיני שהתגלה בעולם בימות המשיח. אז אנחנו רואים, על כל פנים אומר הדברי חיים מצאנז, שהאור יש לו צד גריעות, אף על פי שהבינה היא מקבלת מהחוכמה, אבל האור שהוא החוכמה, יש לו גריעות, שכן האור או העיניים, כן, שמתבוננות ורואות, הן רואות דבר שיש, ודבר שיש שייך בו שבירה וקלקול, כי זה דבר חומרי, דבר גשמי שמקבל הפסד.
ואילו השמיעה שהיא לא שומעת דבר גשמי, אלא שומעת דבר שהוא רוחני, כי הכל הוא לא דבר גשמי ממש, אז לכן שם לא היה קלקול. אז רואים באמת שיש איזושהי מעלה לשמיעה על הראייה, למרות שבפשטות בחז"ל תמיד משמע שהראייה יותר גדולה מהשמיעה. כי נראה שכשבן אדם רואה משהו, אז הוא רואה את כל הדבר, כשבן אדם מתבונן בחוץ, בטבע, אז הוא רואה את כל הנוף במכה אחת. לעומת זאת, אם בן אדם היה רואה כמו שהוא שומע, אז הוא היה צריך לראות כל עץ, עץ אחר עץ, עלה אחר עלה, כי בשמיעה אי אפשר לקלוט בבת אחת את כל המאמר שרוצים להגיד. אם בא למישהו להגיד מאמר של 1000 מילים, הוא צריך להוציא את המאמר מהפה שלו מילה אחרי מילה. אי אפשר לבן אדם להגיד 1000 מילים בבת אחת. אז יש מעלה לראייה על השמיעה. מצד שני, כמו שאמרנו, יש מעלה לשמיעה על הראייה, שהשמיעה היא שומעת את הפנימיות של הדברים, והראייה רואה רק את החיצוניות של הדברים. מה שאני רואה משהו, לפעמים אני לא רואה, למשל כשבן אדם, נותנים את הדוגמה הזאת בהרבה מקומות לעניינים אחרים, שבן אדם נכנס לחדר וניתוח ורואה מה שהרופאים עושים לבן אדם ששוכב על שולחן הניתוחים, אם הוא היה בן אדם שירד כרגע מה שנקרא מהמאדים, אז הוא היה חושב שזה מעשה אכזרי ביותר שחותכים בן אדם לחתיכות. אבל אם הוא היה מבין באמת מה שקורה פה, אז הוא היה מבין שהניתוח, זה שפותחים וחותכים את הבן אדם, זה בשביל לרפא אותו, לא בשביל להזיק לו. אבל הראייה הפשוטה, כשבן אדם לא יודע מה מסתתר מאחורי זה, יכולה להטעות את הבן אדם. מה שאין כן בשמיעה, כשבן אדם שומע, הוא שומע את הפנימיות של הדברים. הוא שומע וחושב, מתבונן בשכלו, ומגיע לפנימיות של הדברים. זה, כשרוצים לחבר את שתי הדברים, אפשר ללכת לתורה של מורי ורבי הרב יהודה שנפלד בעניין של המשך חוכמה על עניין של הר סיני. במעמד הר סיני כתוב בפסוק שהעם היו רואים את הקולות. אז שואל הרב שנפלד, בשביל מה העם היו צריכים לראות את הקולות? אז אפשר לומר שהגיעו לדרגה כזאת גבוהה שהיו מסוגלים לראות בעיניים הגשמיות שלהם גלי קול שבן אדם רגיל לא יכול לראות את הגלי קול, כי הם לא בטווח של התדר שעיניים יכולות לראות. אבל במדרש כתוב דבר נוסף, במדרש כתוב שהיו רואים את הנשמע ושומעים את הנראה. אז זה כבר לא מובן. בשביל מה צריכים לשמוע דברים שאפשר לראות אותם? מה מוסיפה השמיעה על דבר שאני רואה אותו? אז אומר הרב, לפי מה שהסברנו, יהיו שומעים את הנראה, הכוונה גם דברים שהיו רואים בגשמיות, היו רואים בחינה פנימית של שמיעה, זאת אומרת, היו רואים את הפנימיות של הדברים. אז הדברים כאילו מחוברים ושזורים גם יחדיו. גם הנר עצמו, כשמתבוננים בנר על פי פנימיות של תורה, אז שמעתי וראיתי מהתללי חיים של רב חיים, שמפרק את הנר בעצם לכמה חלקים. יש לנו בנר את השמן שהוא גשמי, יש את הפתילה שהיא גשמית לגמרי, יש אחר כך את החלק של הצבעים שיש לנו בבעירה של הנר, שלמטה למטה בתחתית החלק שבוער יש לנו צבע אדום, שחור או תכלת, שזה צבעים שבאים לסמל אפשר לומר את הרמה הרוחנית של הבן אדם, כאשר האדום זה הגשמי ביותר, תכלת זה הממוצע, ושחור זה עניין של הדרגה הגבוהה ביותר, שהם נגד 3 חלקי הרוח של נפש, רוח ונשמה, ומסביב יש לנו את האור הצהוב, ומסביב לאור הצהוב, וכל האלו חלקי האור הם ממוצע כזה בין חומר לרוח, ומסביב לאור הצהוב יש לנו את האור הלבן, שזה בעצם אור שהוא לא נראה, וזה מה שנקרא האור הגנוז של חנוכה, שעליו אנחנו מדברים, ואותו אנחנו מנסים להבין משהו. אז האור יש לו דואליות מסוימת, גם כן. יש לו גם חומר, וגם, יש לו גם קשור לחומר, וגם כמובן קשור לבחינה רוחנית. אז בעצם אפשר להביא
ולומר את מה שרב שלמה אומר בספר שלו, The Soul of Hanukkah, כשהוא מדבר על העניין של האור, אז הוא אומר באמת שהאור יש לו שני מופעים. האור יש לו מופע אחד שהוא אור פשוט, אור גשמי, מה שנקרא גלי אור, שאנחנו רואים אותם ויכולים למדוד אותם, את אורכי הגל של האור, יכולים למדוד את החלקיקים, מה שנקרא, של האור, שתכף ניגע בזה. ומצד שני, יש לנו את האור, מה שרב שלמה קורא, האור שמעבר לתפיסה שלנו, האור שהוא רוחני בלבד, שזה מה שנקרא האור הגנוז לצדיקים, שזה מתגלה דרך הנרות של חנוכה, או מקיף את הנרות של חנוכה, הוא נכנס לתוך חלל העולם. רק בחנוכה אנחנו זוכים שאותם אורות שנמצאים בדרך כלל מעל העולם הזה, ונמצאים בדרך קבע בתוך העולם הזה, בתוך העומק של התורה, שרק צדיקים, לכן גנזו לצדיקים, לא הכוונה דווקא בזמן, אלא בכל דור ודור יש צדיקים שמגיעים לעומק של התורה, ואז מגיעים לאור שגנוז בתורה, לאותו בחינה רוחנית של אור. ובחנוכה האור הזה באמת יורד מתחת ל10 טפחים, הכוונה שהוא יורד ממש גם לאנשים שבדרך כלל אין להם השגה באור הזה, אפילו על ידי התבוננות פשוטה בנרות חנוכה, מתוך כוונה להשיג משהו מהרוחניות הזאת, אפשר להשיג משהו מהסגולה של האור הזה שתפעל על הבן אדם, אם רצונו בכך. אז יש בעצם שני סוגים של אור, והאור שאנחנו מדברים על חנוכה הוא באמת מאותו סוג של אור שהוא אור הגנוז. בהשגחה פרטית התגלגל, שהתעסקתי באמת בזמן האחרון בעניין של האור, להבין באמת את המהות הפיזיקלית של האור. אז ראיתי באמת בספר של הרב זמיר, שיש לו כמה מאמרים מחוברים שעוסקים באור בהקשר של הפיזיקה הכי מודרנית שיש, שזה פיזיקת הקוונטים. אז הוא אומר שלפני כ100 ומשהו שנה, הגישה הרווחת הייתה שהאור הוא גשמי, שהאור הוא חלקיקים מסוימים שהם בעצם האור, שהם מרכיבים את האור, רק שכמובן אז לא היה כלים כל כך למדוד את הדברים האלה, אבל אנחנו יודעים שגם האור עצמו מורכב מאטומים, שכל אטום הוא מורכב בגרעין של האטום יש ניוטרונים ופרוטונים, ומסביבם, מסביב לגרעין, בתוך התא של הגרעין שהוא עגול, נעים אלקטרונים במעגל כל הזמן מסביב, וגם הם מורכבים מחלקיקים קטנים יותר, ועוד חלקיקים שמרכיבים את החלקיקים הקטנים, עד לחלקיקים הכי קטנים שהיום בפיזיקת הקוונטים, שבניגוד לפיזיקה הרגילה שעוסקת בחומר ברמה של המקרו, אז פיזיקת הקוונטים עוסקת בחומר ברמה של המיקרו, ברמה של האטומים. רק שמכיוון שגם בחז"ל וגם בפיזיקה מבינים שמה שיש במקרו יש במיקרו, וגם הפוך, רק צריך לעשות כמובן את ההתאמות, אבל זה הכל תבנית אחת, כמו שדיברנו על זה כמה פעמים, שקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב7 ימים, אז הכל נוצר מהתבנית הזאת, גם ברוח וגם בחומר, הכל נוצר בתבנית של בריאת העולם. אז זה גם כולל את המקרו וגם כולל את המיקרו. אז על כל פנים, ופיזיקת הקוונטים בעצם, בניגוד לפיזיקה רגילה, עוסקת יותר בצד ההסתברותי של הפיזיקה. זאת אומרת, לא שאי אפשר למדוד את הדברים, אבל המדידה נעשית בדרך של הסתברות של מצבים של חומר או אנרגיה. ובאמת בוויכוח הזה, האם האור הוא חומר או חלקיקים של חומר או גלים, אז באמת כשאני מדבר על גל, אז באמת האור נע בצורה של גלים, כמו שדיברנו על זה במוזיקה, גם האור נע בצורה של גלים. רק באמת כשעושים ניסויים באור, אז רואים שאור עובר דרך מסך שיש בו 2 סדקים ומאחוריו יש קיר, אז מקבלים צורה עגולה על הקיר. זה נקרא תופעה של התאבכות או תופעה של גל. לא רואים 2 נקודות על הקיר מאחורי 2 הסדקים, אלא רואים 2 עיגולים שמחוברים ביניהם. אז זה נקרא תופעה של גל, זאת אומרת תופעה שהאור נע בגלים בצורה מעגלית.
ולעומת זאת, אותו דבר כאשר שולחים אלקטרונים בודדים, גלים של אלקטרונים דרך סדק אחד בקיר, אז גם התוצאה, אז התוצאה תהיה קו, אני אקבל קו או נקודה על הקיר מאחורה, ובאמת, כאשר אני אשלח את האלקטרונים האלה שיעברו דרך שני סדקים במסך שיש מולי הקיר מאחורי שני הסדקים, אני אקבל באמת תופעה של התהפכות או תופעה של גלית. אז מה העניין באמת? אז העניין באמת שהאור הוא באמת נע בקו ישר. מצד אחד הוא נע בקו ישר, הוא נע בצורה של אלומה ישרה. מצד שני, הוא גם בתוך הקו הישר הוא נע בצורה ספירלית. זאת אומרת, הכיוון הכללי זה מעין צינור של אור. זה לא קו של אור, אלא זה צינור. אם אני מדמה צינור של אור, המהות של צינור בצורה הגרפית שאני צייר אותו, מצד אחד הוא ישר, הצינור הוא ישר. מצד שני, המבנה שלו הוא עגול. זאת אומרת, האור נע קדימה כמו האורך של הצינור, אבל הצורה שהוא נע היא לא צורה ישרה, אלא צורה מעגלית בתוך אותו צינור דמיוני של אור. כאשר אנחנו, ורצו לבדוק בעצם מתי האור מתנהג בצורה של קו, ומתי הוא מתנהג בצורה של מעגל. אז הסתבר שכאשר מודדים את גלי האור, או את האלקטרונים שמרכיבים את האור, אז בעצם כאשר מודדים את התוצאה, אז התוצאה משתנה. זאת אומרת, אני יכול לשלוח אור דרך סדק אחד, דרך שתי סדקים, שאמרנו שהתוצאה תתקבל היא תוצאה של התהפכות של גל, וגל זה בעצם עניין של אנרגיה, כמו שאנחנו מדברים על גלים, אז אנחנו מדברים בעצם לא על חומר או על אנרגיה, שזה דבר רוחני יותר, וזה לא חומר עצמו, אלא זה דומה יותר להתפשטות של מעגלים. כאשר אני זורק אבן למים, האנרגיה שמומרת בנפילה של האבן למים מומרת בגלים של מים שמתרחבים. או במוזיקה, כאשר אני משמיע צליל, הצליל נוצר עקב זה מה שיוצא מהפה שלי עובר דרך האוויר, והאוויר עצמו, החלל עצמו יש בו אוויר, והוא דחוס יותר או פחות, והמעבר של מה שיוצא מהפה שלי, הרוח הזאת שיוצאת מהפה שלי, כשהיא עוברת דרך האוויר, היא זאת שמפרקה את הצלילים. אבל זה לא שהצליל או אותו אבן שנפלה למים יצרה מציאות של חומר חדש, לא, אלא זה רק אנרגיה מסוימת, שזה עניין רוחני. אבל כשאני בעצם לוקח אור שעובר דרך שני סדקים, ואני רוצה, שם על זה גלאים, לראות בדיוק איך האור מתנהג, אז שמו לב בפיזיקה שתמיד אני אקבל תופעה של חומר. זאת אומרת, תמיד האור יעבור בצורה של קו ולא בצורה של התהפכות של גל. והדבר הזה באמת הוא לא מובן לכאורה איך משפיע אותו אור, איך משפיע מדידה על התוצאה שמתקבלת, שתמיד תתקבל בצורה של חומר ולא בצורה של גל. אז זה באמת, בפיזיקה קשה להסביר את זה, אבל על פי יהדות זה דבר די פשוט, שכן ביהדות יש את התופעה, מה שנקרא של הצופה, שאנחנו יודעים שלמשל יש כל העניינים של היזק ראייה, שאסור לאדם לעמוד בשדה חברתו בשעת קמתה, כדי שהראייה שלו את השדה לא תזיק אותו, שבן אדם לא יתבונן בשדה ויחשוב, למה הבן אדם הזה יש לו כזה שדה מוצלח ולמה לי אין? אז המחשבה הזאת, המחשבה עצמה, יכולה לגרום דרך העיניים היזק ראייה. אז זה ודאי עניין רוחני, הבן אדם אפילו לא צריך לעשות שום דבר, אבל אנחנו רואים שהמחשבה הזאת, על זה שבן אדם מודד כביכול את הדברים, מביט ומודד את השדה של חברו, היא גורמת בעצם להשתנות בשדה עצמו, היא גורמת להיזק ראייה במקרה שלנו. אז בעצם מה שקורה,
שבעצם בן אדם מביט במשהו, אז יוצאת לו אנרגיה מסוימת מהעין, וכשהאנרגיה הזאת פוגעת באנרגיה של הדבר ממול, אז אם החיבור הוא באמת לא חיבור טוב, זה גורם לזה. זה גם העניין של הבטה בערווה, שבן אדם מביט במקום הערווה, אז הגלי אור שיוצאים מהעין שלו, הם פוגעים בגלים של החומר, והחיבור ביניהם הוא כמו חיבור של כליים. אם זה חיבור אסור, זה כמו חיבור של כליים שהורס את העולם, כמו שהסברנו כמה פעמים. אז ממילא אנחנו אפשר לראות גם את כל העניין הזה בעניין של פרשת המן, שמופיע גם בספר שמות וגם בספר במדבר. אז אנחנו רואים שכתוב שמה, לא העדיף המרבה והממעיט לא החסיר. למה? כי בעצם שמה גם כן יש את אותו עניין שמופיע בפיזיקת הקוונטים, שבעצם הדברים משתנים, כאילו הדברים כשהם יוצאים לפועל, אז הם יוצאים, כאילו יש לי מצב שיש לי ספק, אני לקחתי יותר או פחות, אני לא יודע אם לקחתי יותר או פחות, בסוף שאני אמדוד את זה, כשאני מודד את זה, אז אני גורם, עצם זה שאני מודד את זה, זה גורם לזה שתמיד אני אמצא את אותה כמות. זאת אומרת, זה מה שנקרא בפיזיקת הקוונטים, קריסת פונקציית הגל של שרדיגר. זאת אומרת, כאשר אני מודד דבר, אז הגל קורס, זאת אומרת, האנרגיה קורסת וזה הופך לחומר. אז כנראה גם בעניין הזה של פרשת המן, כאשר הם לקחו כל אחד קצת יותר, אחד קצת פחות, לא, או בכוונה, אפילו לא בכוונה, אז ממילא כאשר הם מדדו, הם מצאו שכולם לקחו אותו דבר. כי הדברים שהיו, מה שנקרא, ברמה של אנרגיה יותר, לא חומר, כמו שגם המן עצמו, אנחנו מוצאים מצד אחד הוא היה חומר שכתוב עליו שהעם דחו העם בפרור, כן, שריסקו אותו בתוך איזשהו כלי כזה, ומצד שני כתוב שהטל היה, האמן היה כמו טל שמונח בקופסה, שהטל הוא ודאי דבר שהוא, השורש שלו מאוד מאוד רוחני, כן, כתוב על הטל שזה, גם על המן כתוב שזה לחם אבירים שמלאכי השרת אוכלים. אז מצד אחד הוא היה מאוד רוחני לצדיקים, מצד שני הוא היה מאוד גשמי לרשעים. אז איך זה בא לידי ביטוי? שבשורש שלו יש את הכל, יש את המצב הדואלי, שיש גם, יכול להיות גם חומר וגם רוחניות. רק כשאתה בא ואתה מביט ואתה משתמש בכלי מדידת ושאתה מגשים את הדבר, אז תמיד תמצא דבר גשמי. אז מלא אותם רשעים שרצו חומר גשמי, הם הגשימו את הדבר באמת לחומר גשמי. אותם צדיקים נשארו עם הבחינה של אותו מן, בחינה רוחנית מאוד, בחינה של לחם אבירים, אכל איש. גם אנחנו רואים את זה בקטע של המקום. אנחנו רואים שעל המן כתוב מצד אחד שהמן ירד פתח האוהל, מצד שני אנחנו רואים שכתוב שעטו העם ולקטו. אז זה באמת קשור לפיזיקת הקוונטים בנושא של המרחב, שהמרחב עצמו בעניין של, כמו שמביאים את כל ההסבר של יקומים מקבילים, שהמרחב עצמו משתנה לפי התפיסה של האדם. זה קשור לכל הנושא שדיברנו עליו פעם, של קפיצת הדרך של הבעל שם טוב. זאת אומרת שכמה שהבן אדם הוא יותר גשמי, אז הוא באמת נע בממד הגשמי. כשבן אדם נע בממד הרוחני, אז בעצם הוא נכנס מבחינת הממדים של העולם, שכבר יודע היום בפיזיקת הקוונטים שיש 11 ממדים לעולם. אז יש את השלושה ממדים שאנחנו מכירים, שזה אורך, רוחב וגובה. יש את ממד הזמן, ויש עוד ממדים שהם בעצם ממדים, אפשר לקרוא להם ממדים רוחניים בגשמיות, זאת אומרת שהם מחוברים לגשמיות, אבל הם רוחניים. אז ממילא כשבן אדם הוא כזה רוחני, כשבן אדם מושך את החומר הגשמי שלו לממד הרוחני, אז ממילא אין לו שום בעיה להופיע אחר כך בממד הגשמי במקום אחר לגמרי, כי למעלה ברוחניות כל העולם כולו לא תופס מקום, העולם הזה תופס מקום רק פה, מעל המציאות של העולם הזה, כל העולם הזה לא קיים לא בזמן ולא במקום. אז מילא כאשר בן אדם מעלה את הגשמיות שלו לבחינה רוחנית, אז הוא נמצא מעל המקום ומעל הזמן. ממילא בן אדם כזה יכול לנוע ולהופיע בזמן אחר בעולם, הן במובן של זמן לעתיד, הן במובן של זמן של עבר, והן במובן של מקום, להופיע בכל מקום בעולם, כי הוא בעצם, זה כמו שדיברנו פעם בעניין של האלף בית, שבכל מוצא יש את האות הראשית, שכמו שדיברנו על האותיות א', ה', ח', ע', הראינו בעצם שכל האותיות
הם בעצם, כל שאר האותיות הם בעצם באים מהשורש של האלף, רק הם כל אחד שמתפרטות מקבלות ספירה אחרת, ובסופו של דבר כולם מתפרטות מהנקודה הראשונה שזה האלף, וככה לגבי הבית של הבומה והגימל של הגיחך והדלת של הדתלנת והזין של הזשרץ. בגלל זה באמת כשמציירים טבלה של 9 אותיות ראשונות א' ב', אז יש לנו א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט'. אז אם תדמיינו בראש, אז הציור של השלושת הראשונות הם א' ב' ג' וא' ד' ז'. למה? כי הם מייצגים את 5 המוצאות, וכולם מתחלפים בסופו של דבר. אחרי החילוף הראשון הזה כל המוצאות מתחלפות באלף, שזה האות הראשית. אז ממילא, כמו שבאלף ב' שזה עולם ממוצע בין עולם של רוח לגמרי, עולם של אורות, לבין עולם גשמי, אז הכל יכול להתחלף דרך האלף. ככה אז גם התורה של המשיח שתבוא, שעל ידי חילוף האותיות לא תהיה תורה חדשה, אבל האותיות יתחלפו, מה שנקרא, ואז יהיה צירופי אותיות חדשים ויחתכו את התורה בצורה חדשה, ואז יגלו סודות נוראים בתורה. אז ממילא גם בכל העניין הזה של המן אפשר היה, כמו אצל הבעל שם טוב, לעשות את קפיצת הדרך, שזה בסך הכל לעבור מעולם גשמי לעולם רוחני, ואז לנחות במקום אחר ובזמן. קפיצת הדרך הייתה עניין של קפיצה גם בזמן וגם במקום. אז זה מי שיכול להעלות את החומר שלו באמת שיעלה איתו לעולם הרוחני שלו. וגם אותו דבר אל המן, מצאנו בטעם, מצאנו שהמן היה מתחלף לכל המן היה בחינה של הרי כתוב על המן שהקדוש ברוך הוא אמר שהוא ממטיר לכם מן מן השמיים, והמטר זה עניין של מראה, טעם וריח. אומר רב נחמן מנדל מרימינוב שכל אחד היה טועם והמטר עצמו הוא גשמי, שאחר כך מתגשם והופך או לגשם או למן במקרה שלנו, אבל השורש הוא רוחני. אבל כבר בשורש יש את המראה, טעם וריח, שכל אחד היה רואה במן שיורד מראה אחר, טעם אחר ומריח ריח אחר. זאת אומרת, זה כל אותו עניין, רעיון שבשורש הכל בחינה רוחנית אחת גבוהה, שהיא מתפרטת ויורדת, היא כמו בחינה של לשון הקודש שהתפרטה ל70 לשון. בכל הדברים האלו הרעיון הוא שיש נקודה עליונה למעלה ששם הכל בשוויון. כמה שזה מתפרט יורד יותר, זה מתפרט יותר. אז בעצם לפי התפיסה הזאת בעצם, אז הכל תלוי בעצם בתודעה, מה שנקרא בתודעה של הצופה במקרה שלנו, שהבאנו עניין של הבטה. ובעצם האור עצמו, כמו שאנחנו רואים, יש בו שני מופעים. יש בו את המופע הגשמי הפשוט של אור, שזה בחינה פשוטה של אור, שזה בחינה גשמית של אור, גשמית של חומר שמורכב מאטומים, מפרוטונים, מניוטרונים, מאבני הבסיס שהם נקראים המיתרים כיום. ויש את הבחינה היותר עליונה שזה אור הגנוז, שזה עניין רוחני שגם הוא מורכב מדרגות בפני עצמו, כמו שיש בעולמות הרוחניים גם כן דרגות, מעל דרגות עד אין מספר, מה שנקרא אין סוף של דרגות רוחניות, שכנגדם יש אין סוף של יקומים מקבילים, שגם כן פעולות שעושים בעולם אחד משפיע על עולמות אחרים, שזה הכל קשור לאותו עניין. אבל על כל פנים יש את הדואליות של האור. מצד אחד הוא גם גשמי פשוט, מצד שני הוא רוחני, מדרגות אין סוף עד מדרגה של מה שנקרא אור פשוט אין סוף. ובעצם בחנוכה מה שמתגלה זה אותו אור עליון ביותר, אור גנוז, אור פשוט אין סוף, שיורד ומתחבר בתוך המציאות שלנו למי שרוצה לקלוט את אותו אור עליון. אז עד כאן כמה דיבורים בעניין של חנוכה והאור הגנוז. חג מואר ושמח.